חג שמח לכל חברי קהילת כפר הנשיא שהתכנסו הערב לחגוג יחד את חג המשק ה-68. אבל אל תדאגו, זה לא יהיה ארוך. אני ראשית זאת הזדמנות לאחל מזל טוב לדן ארז, עדי פלאות, ירדן ארצי והדר קלשינסקי שחוגגים היום את יום הולדת שלהם. מזל טוב! מזל טוב. נברך גם את הבנים שהצטרפו ובאו לחגוג איתנו את היום המיוחד הזה, וביניהם גם את בני כיתות חרוב וגפן שערכו פה מפגש לפני כמה שעות. כיתות חרוב וגפן היו בין הכיתות האחרונות שעוד חוו את חיי הקיבוץ הישן, רגע לפני שהקיבוץ הצטרף למרוץ השינוי. הם היו האחרונים לגור בחדרי הנעורים. תהליכי ההפרטה הראשונים כבר החלו באותן שנים, וגם הליך סגירת חדר האוכל. הרבה מים זרמו מאז בירדן ובהידרו, אך יש גם דברים שלא השתנו במהלך השנים, והם אלו שמייחדים מאז ומתמיד את כפר הנשיא, הנכונות להתנדבות ולעשייה קהילתית בכל התחומים. זו הזדמנות להודות ולברך את המתנדבים הרבים שעושים ימים ולילות למען הפרט ולמען הכלל, והופכים את כפר הנשיא למקום שנעים לחיות בו וגאווה להשתייך אליו. אני רוצה לאחל לכולנו שנדע תמיד למצוא את המכנה המשותף שהופך אותנו לקהילה שצומחת ומתפתחת. חג שמח לכולם. שלום, שלום, שלום. שלום ילדים חמודים. ושלום למבוגרים. אבל מה שיש, אני רוצה לדבר על היסטוריה. אני עוזר לו. הוא כתב מטומטם, אז אני עוזר לו. הוא גם מגמגם, אז אני עוזר לו. הוא רוצה לדבר כתב על היסטוריה. הוא היה גנן כאן הרבה זמן. ואני צריך להגיד לכם, לא היו כאן דשאים, לא היו כאן עצים, כלום לא היה. לא... וופס. תודה, אוקיי, אוקיי, אז איפשהו עבדו את הגנן, עבדתי בזה, עשינו תעלות, ויותר תעלות, ושתלנו דשא, ויותר דשא, שעות עבדנו על זה. עד שיש היום דשאים בהרבה מקומות, ואני צריך להגיד לכם משהו, אם יש קקי של כלבים על הדשא, לא לדאוג, זה אורגני. זה בסדר. זה קקי אורגני, אז לא צריכים לדאוג. אבל אני לא הייתי עצמאי בימים האלה. הסדרן עבודה, שמע ישראל, סדרן עבודה אמר לי מה לעשות. וכמה פעמים צריכתי לעבוד בבריכות דגים. אז השומר דפק על הדלת שלי 4:30 בבוקר ומאמרתי תקום. ונסענו לעבוד בבריכות דגים שהיו שם בצפון. איזה מקום יפה. אהבתי את זה. תיארתי שם ולכל פרט אחר. וחזרנו הביתה מתישהו ועבדנו היו סלעים בכל מקום, פשוט סלעים. אני תמיד אומר שאני, לורנס בזל מרקסון, מרקי בשבילכם, הייתי הראשון בבריכה. איך זה קרה? אליק נתן לי מקל כזה, אדום לבן, אדום לבן. הוא אמר לי, תעמוד שם על הסלעים. אמרתי, על הסלעים? כן, על הסלעים. אז עמדתי כזה, הוא אמר, יותר גבוה לסלעים, אני פה, לא חשוב, יותר גבוה. עמדתי שם עם המקל גבוה. אני שאלתי, מה אתה מתכוון לעשות כאן? הוא אמר לי, בריכה. אמרתי, אתה משוגע. כאן, בסלעים האלה, וכך היה בכל מקום.
היו סלעים. אבל איכשהו, הרבה מעצים באזור הזה, אני שתלתי, אדריך חיים נעם ותיאטרון עשיתי, היה, כמו שאמרתי, אבל איכשהו עכשיו מסודר. היה לי בעיה מאוד גדולה. הסדרן עבודה אמר לי, או אתה תעבוד בגינת נוער, או בריכת דגים, או בשבוע הבא אני אתן לך קבוצה של מתנדבים ומתנדבות. ואתה צריך לתת להם עבודה. אז חשבתי כל פעם, איזה עבודה אני אתן להם. וסידרתי, אבל היה לי בעיה הכי גדולה, איזה מתנדבות יפות להביא לסטודיו. זהו. ביי. בקיצור, ערב משפחה, ארוחת שישי, בכל יד סיר מעלות. מה? נו, נושא אוכל כזה? מה? הדבר הזה עם הערימות של הכלי אלומיניום? וכולו מלא בעוף. קיבוצניק! אתם יודעים, קיבוץ ישן, חדר אוכל. לא משלמים. ג'וני מולי. ג'וני, בחייאת, תן יד. ופגעו בכיש, וזה תחוף, אין זמן. בקיצור, אני אצל ההורים. שם את הכל על השיש. שעם הצדר. סליחה? הולך לפאב. חבר'ה! אולפניסטיות. דאונים על המתנדבות! שחק בביצים, 2 בלילה, דאגלס גמור על הבר, שורק לכל פרגית שזזה. הופה! בקיצור, אנחנו בחדרים. רטובים לגמרי, כי נורמן אנגסברג פתח עלינו את הפפאפס כשחצינו את הדשא של החדרים. מושיב את המתנדבת על המיטה. כבר על המיטה? פשוט על הספה יש מלא בגדים. מתחיל לחרטט לה מה פירוש השם שלי. מי לבנה? לבנה? הטרי? A very solid one. The best tree in the forest. טרקטור בחוץ. אייכר, מתוך שינה אני מזהה את הטרקטור. נורמן ברק בכריזה. שריפה מתחת למצפור! החברים מתבקשים להגיע בחניה המרכזית! צווי סינור גינה! אני דופק לה את משפט המחץ. I must go now. But I will be back. רץ החוצה. שרה דה וולט. מה, יש שריפה? התקשרת לאוהד? אולי גם לצלית או לזוהר? בקיצור, 4 בבוקר, אני שוב במיטה. במיטה? עירום? בלי להתקלח? היא לא פה, אז למה להתקלח? נרדם. בום! 10 בבוקר, קם, מתלבש, לובש את הג'ינס של השריפה מאתמול, שכולם יראו שהייתי. מתגלגל לבית של ההורים. האם הכלב מולי? אין לי כוח אליה. יקירה, I just wanted to know, just אני one דופק question. לה חיוך מנומס. I just wanted to know, I וממשיך know, ללכת. or tell she's ממשיך pregnant, ללכת. right? So just how פני. many cheese do you want? בקיצור, אני אצל ההורים. לוקח את העוף שהבאתי מאתמול, חייב בשר. חדר אוכל, ברנץ'. בקיצור, חיוך מנומס להרווין, הוא תמיד ממהר. אלק, מגש, סכו"ם, שלווה עם שוקו, ביצה רכה. בקיצור, אני בהיכל. האם מאתמול בשולחן של המתנדבים? לא קלטתי אותה? תרים חזה, מבט קדימה. דפוק הליכה של חדר כושר. בקיצור, מתיישב בשולחן של החבר'ה. צופה לכיוון הכניסה, כן? הופה! חדשה! פאק, בת 30. זקנה! בקיצור, מה אני מנסה לספר לכם? אני לא מספיק להגיע לעוף שלי ולאכול את האור החרוך הזה? האור הזה השחור, קריספי, טעם! ממש טיפה מתוק. מעט נוצות כזה, טעם! הרבה נוצות. רחש מאחוריי. מבטא מוכר. אני חייב להסתתר, אבל אין לי איפה. רג'י. עם דלי מלא בעצמות שהיא אספה אתמול מכל השולחנות, פלוס העצמות ששמו לה בדלי שהיא שמה ליד השטיפת כלים. אני יודע שזאתי. ואיך אני יודע? כי היא יודעת שבברנץ' בשבת יגיל עם מנה בשרית.
יגיל, גמרת? אפשר לקחת קצת עצמות פרסטי? בקיצור, אני חברה של בן משק. 5 בבוקר. אני מתעוררת בבהלה. למה יש איש עם פנס ראש בארון חשמל שלי? אז זה בסדר, זה ג'וני, אני פה לבדוק את המונה, זה בסדר. זה רק ג'וני, תחזרי לישון. מתעוררת. פותחת את המקרר. בירות, וקופסה שהוא שכח כבר לפני שבועיים, בית! חייבת קפה. אז הלכתי לקנות חלב. סליחה? רגע. כן, היי, יש פה מכולת? לא, אין פה מכולת. לא, אין פה מכולת. יש פה מרכולית. אלונית. אלונית. כן. זה ממש כאן, את הולכת, יש בניין גדול כזה, זה חדר אוכל, מעליו יש דרקון, ואז יש שלט גדול ירוק, כתוב עליו אלונית, אי אפשר לפספס. סבבה? יום טוב. תודה. אולי מישהי מהמכינה. בקיצור, הלכתי למרכולית, בדרך ראיתי דרקונים, אבירים, כבשים, מלא חתולים! כלבים. סליחה! היי, שלום, איפה אלונית? Who are you? שירה. Who? שירה, חברה של עמוס? What? עמוס? Who? Speak up! עמוס! Oh, Amos! Oh, yes. Well, show me who. עמוס, זה I הבן... know, it's Ruffy's son, I know. But what do you want? I want milk. Oh, the Marcolite? Yes. I just came from there. It's over there. Move aside. Really asking me about the Marcolite. Thank you. הגעתי למרכולית. ריח של אפייה. קורסון שוקולד. בורקסים. מי את? שירה. מי? שירה, חברה של עמוס. עמוס. עמוס? מי זה? עמוס. עמוס, הבן של רפי. כן, הבן של... מצוין. אז את בחורה צעירה, את בטח מכירה קצת חבר'ה צעירים בקיבוץ, האמת נכון? אנחנו עושים את חג המשק ואני צריכה קצת עזרה להכין את האירוע, אולי קצת להכין כיבוד. אז תמצאי איזה 5 חבר'ה שיכינו לי עוגות, בסדר? יופי. תראי, אני חדשה, אני לא מכירה אנשים, הייתי שמחה לעזור. מה? תכיני לי את עוגה. איזה עוגה שאת רוצה? אני? עוגה? בקיצור. הלכתי לקנות חלב. מלא כבשים יש פה, המון כבשים, מלא. הגעתי לחדר. מה זה, כמה זמן לא הייתי פה? מלא חבר'ה, 12 בצהריים. אין לכם עבודה? פתאום רצה לאיזה מישהי, מתלהבת, מחבקת אותי. כמעט מפילה אותי על הרצפה. איזה כיף שעמוס לא הומו. שאר החבר'ה בואים בי כאילו הייתי איזה חייזר. למה הם בוהים בי כאילו אני איזה חייזר? חייבת לנשום. אז זזתי קצת הצידה. פתאום! יריות! אז השתטחתי על הרצפה. וזחלתי לעבר החבר'ה. חבר'ה, יש פה יריות, איפה המקלט? תרגי, זה לא יריות, חתולה בטובה, הכל טוב. וואי, נראה לי חם. יאללה, לבריכה, בואו. אז הלכתי עם כולם לבריכה. אבל רגע, צריכה לעשות מנוי. מה? צריך לעשות פה מנוי? איזה קיבוץ זה? אז הלכתי לבריכה לעשות מנוי. היי, שלום. באתי לעשות מנוי לבריכה הנהדרת שיש פה. לא יכולה לעשות פה מנוי. צריכה ללכת למשרד של יוחאי. יוחאי. זה כזה שם, לכיוון החדר אוכל. עוד פעם חדר אוכל. מה, זה המבנה היחיד שיש כאן? כזה מול האוויר, מתחת לדרקון. בדיוק, מצוין שאת יודעת. בטח, מכירה. אבל יואו, זה רק פתוח בין 1 ל-12:30, את חייבת לרוץ, כאילו את לא מקבלת הודעות נראות הם במקום. רגע, זה משם? לא, זה משם, אבל את לא יכולה לאבד כי כל השבילים מובילים, חסומים, הם מובילים לחדר אוכל. אוקיי, תודה. בקיצור, רצתי למשרד של יוחאי. אני חייבת להבין את העניין הזה עם הכבשים. זר נורא. היי, שלום. שלום, מה שלומך? מצוין. מה נשמע? מצוין. באתי לעשות מנוי לבריכה. איזה יופי. זה טוב. מי את? אני שירה. שירה, אוקיי. שירה, את חברת משק? לא. אוקיי, את לא בת משק, נכון? לא. אולי חברה בעצמאות כלכלית? לא. תושבת? לא. אז את גרה בקרוונים. לא. אז מה את? בקיצור, אני חברה של בן משק.
בקיצור, לקחתי את הילדים לבריכה. איזה כיף! לקטנה לא הייתה גומייה, אז נתתי לה את שלי. איזה כיף! הם נכנסו למים, לא הורדתי מהם את העיניים. לא הורדתי מהם את העיניים. הם יצאו מהמים ואיתם יצאו כל המשקפת, מגבת, מצופים, שנורקל, קרם הגנה. איזה כיף! בקיצור, הם היו רעבים, אז הוצאתי להם קציצות, נקניקיות, תירס, מטבוחה, חמים. בקיצור, הם לא רצו אותו. אז קניתי להם ארטיק. יפעת, ארטיק לילדים. וארטיק טפטף. מלא. ולא הפסיק לטפטף. מלא. אז עזרתי קצת. אופס! יפעת, עוד ארטיק. ארטיק נפל. שיט! יפעת! די! תחושת האימהות זה דבר מדהים. זה נותן כל כך הרבה. רק להשתכשך איתם במים זה כל כך ממלא. ורק שיקפצו לי על הראש בעמוקים 30 פעמים, אבל שיהיו מאושרים. באמת, אני כל כך אוהבת. מוציאים את כולם מהבריכה. ילד עשה קקי. שין, זה שלך. לא כיף. פעם הבאה שאבא ייקח אותם לבריכה. מחיאות כפיים לחוג התיאטרון של כפר הנשיא המדהימים. מה הבעיה? הבעיה היא שאני חכמה, אני מבינה הכל ואני מחוברת לגמרי. אני יודעת מי מגיע לקיבוץ, אני יודעת את כל האנשים בקיבוץ ואני יודעת מה קורה בקיבוץ בכל שביל ובכל כיכר. אבל הבעיה שהחברה שלי היא קצת, you know, she's not with us. She's not right. הבעיה היא שהיא, you know, the body is here but there's no one behind the wheel, if you know what I mean. היא כל הזמן, היא לא יודעת כלום והיא מעופפת וכל פעם וכל בוקר עד הערב שאנחנו פה, כל יום היא מגלה משהו מצחיק חדש, מגלה ממני כי אני חכמה ומבינה אני המחוברת, כן? אז סיפור, anyhow, סיפור של היום בבוקר. אני אומרת לה, היום בבוקר היה לי שיעור פילאטיס עם טל, והיה לי נהדר, והיא said, טל, who's טל? And I said, טל קול. And she said, who's טל קול? אמרתי לה, אחות של רננה. Who's רננה? She said. אמרתי, רננה של... She's psycho, you know. אמרתי, רננה של אורי. And she said, רננה and טל? Sisters? they אחיות? אני כמעט השתגעתי שהיא לא יודעת, אבל אמרתי, אני הבוגרת, אני החכמה, המבינה. אמרתי לה פשוט, בלי להתעצבן, אני פשוט נשפחתי בתוך, אבל אמרתי לה, בלי להתעצבן. אמרתי לה, כמו שאני מדברת לילד. I don't know, איך היא לא ידעה את זה. אז אמרתי לה, hello, כאילו, ברור שהם אחיות. טל, חיית, רננה, חיית, כאילו, דה. אתם רוצים עוד אחד? מה היה? אני הרי בגנים גרמניים, כן? הלכתי לבדוק את תפוצותיי ומעלולותיי. הלכתי לשגרירות בגרמניה, שם אני נכנס, יושב לו איזה בוס עם שולחן, יושב על הכיסא. אני נכנס והוא אומר לי, שלום, זה? אז הוא אומר לי, אתה יוסף? אמרתי לו, לא, אני לבנה. אמר לי, אתה יוסף?
אמרתי לו, לא, אני לבנה. אתה יושב? לא, אני לבנה. הוא התעצבן ואמר, come have a shit by the table. מאז הם לא נותנים לי להיכנס לשגרירות. יעלו ויבואו. טוב, חברים, בואו נתחיל. אני רואה המצב טוב מאוד בסך הכל, כמו שאתם רואים, אפילו מבחינה כלכלית. מפעל האופטיקה ממש הצליח השנה. זה של קיבוץ שמירה, כך התשמענו. אוקיי, תודה ריטה, תודה, אני מודה לך מאוד. טוב חבר'ה, אני עדיין רואה מצבנו ממש לא רע. זה הפוך, אוקיי. הבנתי. וואלה, ברוך השם. למה אומרים לי כל הזמן להגיד באנגלית ברוך השם? למה ברוך השם לכל דבר? טוב, וואלה, עדכונים ובעיות, אני חושב שאנחנו נתחיל עם הוועדה הכי מוצלחת והכי מצליחה בכפר הנשיא, ועדת בנים. ריטה. כן. אז עד השנה הצלחנו לחסוך 2,400 שקל. 2,400 שקל? כן. טוב מאוד. תגידי, ריטה, בשנה הקרובה, כמה את מאמינה שאתם תצליחו לחסוך? בואו נראה, 2,400 שקל לחלק ב-20 שנה, 120 שקל. 120 שקל. כן, הצלחנו לחסוך. והייתי רוצה לקבל ממך אישור להשתמש בכסף הזה לשי לחג. שי לחג, אוקיי, מה חשבת לעשות עם השי לחג? בירה? אוקיי, כן, בירה זה חשוב, בסדר, בירה חשוב. את יודעת מה? בסדר, בירה בסדר, אבל אני חושב שאנחנו נעבור עכשיו לביטחון. האמת שזימנו את נורמן שיבוא ויספר לנו קצת, אבל הוא נמצא באיזשהו סיור, אז אני סיכמתי איתו שאנחנו נעשה שיחת סקייפ. אתם מוכנים לשיחת סקייפ עם נורמן? מה זה שיחת סקייפ כזה? אורייט. לא, אני פשוט, עשיתי סיבוב במערכת היה לי מין כזה הנץ' כזה שאני רעב. אז אמרתי, יאללה, נקפוץ רגע הביתה, נאכל משהו בקטנה, and I'm in Christchurch, just for a רגע. אלי, listen. לי יש, מתי אתם מסיימים את הכיכר במרכולית? פשוט, אני לפני 4 שנים, if you remember, סיפרתי לשומע, שאיך מסתובבים בכיכר, אתה נכנס, מסתובב, החוצה, you know the drill. And since you don't finish the כיכר, הוא סתם מסתובב, סתם מסתובב בקיבוץ, והוא אמר, I gotta give him something to do. At least שיסתובב בכיכר, So, let me know. תשמעו, אני חדש פה, מה זה להכניס, לסובב החוצה? רגע, אתם יודעים, זה מזכיר לי, לפני שבוע, הייתה לי איזה פגישה עם אלק, כי קרן, את זוכרת, אתה באת לעשות משהו אחר. פתאום הוא עשה לי משהו מוזר, הוא קם באמצע הישיבה, פתאום עשה לי להכניס, לסובב החוצה. הם לא אוהבים את זה, הפאזי וואזיס? אני בתור מנכ"ל חדש לא הבנתי מה הוא עושה, חשבתי שזה איזושהי סיסמה פה, אבל אני לא... טוב, בסדר, אני מקבל את זה, אבל אני חושב שאנחנו נעבור לנושא הבא. אני חושב שנעבור לאגף משק ובית. קרן, את רוצה לספר לנו מה קורה שם? כן, יש לנו בעיה עם הכיכר ליד המרכולית, צריך להמציא כסף כדי לסיים את הכיכר. אוקיי, עוד פעם כסף? מה את חושבת שאפשר לעשות? אני מציעה שנקצץ מהחינוך. גם ככה המצב שם לא משהו וכבר סגרו גן אחד. קרן, תשמעי, פה בכפר הנשיא צריך להיזהר עם דברים שאומרים, את יודעת, חינוך וזה. מה את מציעה? מה אנחנו הולכים לעשות? אולי אנחנו נדבר קודם כל עם... לא יודע, בואו נדבר עם רכזת חינוך, נשמע מה יש לה להגיד.
וואי, עצבנתם אותי. הכל ברוח טובה. הכל ברוח טובה. ברוך השם, ברוך השם. לסיום. ברוך השם. רגע, לסיום אני רוצה להגיד משהו. אולי יש לך משהו שאת רוצה להוסיף? רק עוד משהו קטן מההידרו. אודי נסע לשבוע בחו"ל. לא, את לא צריכה לדאוג. ההידרו זה, הכל עובד שם אוטומטי. אנחנו לא צריכים לדאוג לגבי ההידרו. מה אכפת לי עובד אוטומטי? תביא כבר מפתח לזולה. אוקיי, בסדר. טוב, אני חושב שאנחנו נעבור לנושא הבא. אני רוצה יוחאי, מנהל הקהילה, בבקשה. בסדר גמור. אני רוצה לדבר על מידע, אני חושב שחשוב, זה חשוב שלכל חבר קיבוץ וכל תושב יהיה נגישות למידע חיוני בקהילה, יש לזה חשיבות מאוד גדולה. בשביל זה אני מעביר את הקיבוץ למערכת שנקראת מקומי. מקומי? נתקדם למקומי, כן. מה זה מקומי? זה אנשים צריכים לדעת על שחיית בוקר, יש שעות פתיחה של העלונית, שעות הרמדאן, מתי הרמדאן, אנשים צריכים להיות מחוברים. אם פתאום חלילה מבטלים את הפוטלק, זה חשוב, אנשים צריכים להיות מחוברים לדברים האלה. פוטלק? פוטלק, נגיד, מרקי לא צריך לדעת שנניח מסתובב לוחד כלבים בקיבוץ. מרקי חייב לדעת, צריכים לדעת את הדברים האלה. איך ידעו שמחר ב-4 יש מסיבה מחשמלת בדשא של המשק ילדים? רגע, אבל בשביל זה יש לנו בכלל SMS. וחוץ מזה, המקומי הזה הוא עושה המון בעיות. אני שמתי לב, פתאום יש 600 הודעות בדקה אחת. לא, תראה, יש גם בעיה. החבר'ה הוותיקים גם מסתבכים איתו, לא לכולם יש סמארטפון. תראה, בעיות יהיו, זה לא משנה, אנחנו עברנו למקומי, אנחנו השתדרגנו. ברוך השם. כן. טוב, הבנתי. ברשותכם אני רוצה להזמין מישהו שיש לו קצת גישה אחרת, מישהו שחושב קצת אחרת מאיתנו. רק שנייה, אני אבקש מנומי באינטרקום. נומי, תכניסי את רג'אן בבקשה. רג'אן, יופי, תשמע, אתה מכיר את כל הפרטים, ברוך השם. האם יש לך משהו לומר בעניין? תראה לי, זה חשש את זה, רג'אן, רק רגע, רג'אן, תשמע, אנחנו פה לא כל כך הבנו מה אתה מנסה להגיד לנו. תראה לי, אני שמעתי את יוחאי אומר פה, אמר את המסיבה של הקיבוץ בדשא של הפעם, וזה מוביל אותי בדיוק לתובנה שאני גיבשתי ולא זוכר איפה, שהתובנות, שההחלטות הטובות ביותר מתקבלות בישיבה על דשא. אתה צריכי לצאת מהקופסה. אתה צריכים לא להיות מרובעים. אוקיי, בסדר, רג'אן, תשמע, זה דווקא רעיון מצוין. אלי, העתיד של הקיבוץ שלנו תלוי ביכולת שלנו לקבל החלטות בישיבה על דשא. אוקיי, תשמע, זה רעיון טוב, אני מתקשר לנומי. נומי, תשמעי, תרשמי בפרוטוקול ישיבת הנהלה מספר... לא משנה, תחליטי על מספר. מה זה משנה? זה מספר, איזה... תשמעי, הוחלט ככה, ועדת בנים יש שי לפסח הקרוב, בירה כמובן, תרשמי להם, ומחר ב4 מסיבת חג המשק, מחשמלת כמובן, בדשא של הפאב. הנה יוחאי, אתה יכול לדווח על זה. תודה רבה. תודה לזיו נוי. בקיצור, שנת בר מצווה לא תהיה לנו. לשפץ את הקיבוץ הם יכולים. אבל גם את זה לקח להם 5 שנים. שנת בר מצווה וזה רק שנה אחת. אולי יזכרו עוד 20 שנה. שכבר נהיה זקנות. בקיצור... עזבי שלא עושים לנו שנת בר מצווה. גם מבקשים ממנו לעשות קניות זולות כי אין תקציב. אז בקיצור, החלטנו לתקוף, בואו אחרינו. וואו!
כמובן ביוון, דניאל שובר את צלחות. לילו מתגעגעות לך. תבוא כבר. בקיצור, התבגרנו והחלטנו לעשות שנת בר מצווה בחודשיים שנשארו. אמרתם שמכינים טראפל, לא טרייפל. איפה השוקולד? אז נתראה בחג המשק. ביי!